נחשף, צרפת עלו מקום ראשון, לא? כן, שמעתי משהו. אני במקרה יצא לי לראות בטלוויזיה כמה דקות אצל חבר. אני רואה שידורים, רואה. ערוץ הספורט, חדשות. 10, 2. כמובן, ספורט 1, 2, ערוץ 1. יש לך תקצירים יותר מאוחר, כמו אתמול בלילה, היה בסביבות 12. כל התקצירים וחוזרים על זה, מצוין. זה בכל מקום אפשרי, אפשר להתחמק גם אם ממש ממש רוצים. לא ידעתי. לא. לא. ממש לא. לא ראיתי בתקשורת. כן, ראיתי את זה. טוב, כי אני באה מהתחום. אז כזה... לא, בכלל לא. ויש דבר כזה. וואלה, לא, ראיתי את זה רק באתר וואן וזהו. ראיתי בפייסבוק שמישהי זכתה מישראל מדליית ארד, אני חושב, הכסף. כן, שמעתי שישראל לקחו מקום ראשון. נכון, בחולון. ואפילו נתנו בראש מדליית זהב לאתלטיקה. האתלטיקה קלה או האומנותית, אני לא זוכרת איך קוראים לזה, אני לא מבדילה באמת. היום קראתי גם בעיתון, ראיתי וראיתי אותם גם בבוקר בטלוויזיה. כלום, כאילו אפס. עם מזפזפים בין הערוצים. אולי כנראה שלא מספיק, כי עדיין לא שמעתי. אבל לגמרי זה הרבה יותר מעניין מאשר כדורגל. לא. ממש הרבה לא. צריכים יותר, גם אני הייתי פעם ספורטאי, הייתי עצן, ו... תשמע, צריך לחשוף אותם. והם קיבלו מקום ראשון, זה מדליית זהב, צריך לתת להם עוד. אבל בכדורגל זה כסף, וספונסרים. משקיע באלה שמביאים, ולתן, ולשים אותם בתקשורת, נהנה. יביאו אפילו משהו קטן. זה לא ענף כזה מעניין. היורו זה הרבה יותר חשוב. בעיקר בגלל שאנשים פחות אכפת מהתעמלות אמנותית בארץ. נתפס כמשהו נשי כביכול. בסופו של דבר, גם אם אנחנו מערכים פה בחולון תחרות בינלאומית, זה עדיין לא נוצץ כמו יורו בצרפת, עם הקבוצות והשמות הכי חמים. אני חושב שזה מה שמעניין יותר אנשים. כאילו, אני חושב שצריך להראות את ההתעמלות אמנותית למי שאוהב את זה, אבל יותר אנשים אוהבים כדורגל. אני חושב שצריך לסקר את זה יותר. האמת שאני לא כל כך מתעניין, אבל תשמע, אם הם הביאו זהב, הם הוכיחו את עצמם, זאת אומרת שיש מקום. זה לא טוב, הם עובדים קשה, מגיע להם. מצד אחד אני מאמינה שכן, בגלל שבסך הכל יש פה מישהי שייצגה את ישראל והצליחה הרבה יותר מביורו. מצד שני, זה ספורט שהוא פחות נהוג בחברה הישראלית. וזה עצוב, חבל שזה ככה. כי אם היינו יודעים שיש את הדבר הזה, אני גיליתי את זה במקרה, אז אולי היה אפשר לתת לזה יותר באז ויותר כאילו נוכחות.